אז החלטתם לפתוח מסעדה, או שכבר יש לכם מסעדה. ידעתם שישראלים ממש אוהבים לשתות קפה? ושמדינת ישראל נמצאת ב10 המדינות המובילות בעולם בצריכת קפה. זה מטורף. מה זה אומר לגביכם, בעלי מסעדות? כנראה שכדאי מאוד שתשקיעו בקפה טוב. אז איך בוחרים קפה טוב, אתם שואלים? שמח ששאלתם. 1. קודם כל פותחים גוגל ומחפשים איך לבחור קפה למסעדה שלך. קוראים את המאמר שלנו כדי לסדר את הראש. 2. קובעים פגישה עם קבוצת מילאנו. 3. באים לטעימות קפה. יש לנו 14 תערובות קפה בשביל מנעד טעמים רחב, כולם מיובאים מאיטליה. אז תתכוננו להרעלת קפאין קלה, כן? 4. בוחרים תערובת קפה. מזל טוב! 5. מטעמים התקנה של מכונת הקפה. אנחנו הבלעדיים בארץ של מותג המכונות האיטלקי וגה. בצוות השירות שלנו מתמחה במכונות האלו בשביל לתת לכם את השירות הטוב ביותר. אבל בשביל שהקפה יצא טוב, גם הבריסטות צריכים להיות מקצועיים בקפה. אז 6. בשביל זה הקמנו ערוץ יוטיוב להדרכות קפה, כדי שיהיה לכם כלי עזר להדריך עובדים חדשים. חבר'ה, אני הולך לדבר על אחד הדברים המושפעים ביותר על איכות הקפה. אבל גם הדרכות פרונטליות צריך מדי פעם. בדיוק בשביל זה יש לנו מחלקת הדרכה שעברה הכשרה מיוחדת באיטליה. אז מה עכשיו? בואו נחזור מהר להתחלה. 1. קוראים באינטרנט איך לבחור קפה למסעדה שלך. 2. קובעים פגישה עם קבוצת מילאנו. 3. באים לטעימות. 4. בוחרים קפה. 5. מטעמים התקנה. 6. מטעמים הדרכת קפה. ואז כל מה שנשאר לנו זה לחכות למחמאות. קבוצת מילאנו, שירות ואמינות מ-1992.